היי לכולם, וקוראים לי עדן, וזה הסרטון הראשון שלי בערוץ. אז בואו אני אספר לכם מה יהיה בערוץ. בערוץ שלי יהיה קריסמס, איך אנחנו תולים את העץ, ואת הקריסמס עצמו שאנחנו חוגגים אותו. בערוץ יהיה כל מיני טיפולי נייר וזה, ואת זה אני אנסה. יש לי בדודה שהיא באותו גיל איתי ובאותו בית ספר. אני אגיד לכם מה עוד יהיה בערוץ. בערוץ יהיה גם טריקים של מיוזיקלי. מי שלא יודע מה זה, אז תוכנה של שירים, אתה בוחר שיר ואתה יכול לרקוד איך שאתה רוצה, ואני אעשה לכם כמה טריקים. יהיה אתגרים, וגם יהיה כל מיני אתגרים שאמרתי לכם, אבל גם אתגרים מיוחדים יותר נכון אני המצאתי אותם. אוסף האיפור שלי וטעימות מותקים יהיה נראה לי הכי הרבה, אז כן. יהיה סיור חדר ואוסף לקים קרמים, וכל זה גם יהיה קשור לזה של סיור חדר. יהיה לימוד לעשות חוטים, כאילו לא לעשות חוטים, לעשות צמידים כאלה. זה אני הכנתי, הוא אחד הראשונים שלי, אז בגלל זה הוא נראה כל כך דק ופחות יפה. ויהיה אוסף המשקפיים שלי, ועוד מלא דברים שאני פשוט לחשוב עליהם ויעלה לי במהלך זה. ואני הולכת לבית ספר, אני חוזרת מבית ספר וכל מיני כאלה. בסרטון השני שיעלה זה 50 עובדות עליי. אני רק נתתי כבר דוגמה אחת שיש לי דודה ושאנחנו באותו בית ספר בכיתה. אז אוקיי, מאוד מקווה שנהנתם. תנו לי לייק אם אהבתם, תספרו לחברים ותכתבו לי בתגובות איזה עוד סרטונים שלא אמרתי שאתם רוצים שאני אעשה, ומאוד מקווה שנהנתם. ביי.